הודעה שאכן רוצה לתרום ש"ס רמב״ם טור, אז מי שמעוין יגיד לי. האם מברכים לבאר חמץ או על ביאור חמץ? זין עמוד א', מחלוקת המוראים. על נטילת ידיים, לשב בסוכה, להניח תפילין, על מצוות תפילין. מתי על? מתי ל? תוספות, יש טעם, אבל הוא לא יודע. אבל יש טעם, זה לא אקראי, הוא לא יודע. תוספות ריד מובא בשער שהג. מה? פירוש על הריף, לא זוכר. מה? מה שאתה רוצה. אותו דבר. אפשר מה שאתה רוצה. אבל אם אתה שליח על ולא ל, שהרי הקדוש ברוך הוא לא ציווה אותך ל, אשר כזאת ציוונו ל, הוא לא ציווך ל, אבל הוא ציווך על. על זה נכון. וכתוספות ריד, מה שאתה רוצה, אבל אם אתה שליח, זה על. רמב״ם עושה סדר. צריך לברך ל, אם הוא עומד לקיים את המצווה. אפשר כי זה מציבנו להניח תפילין. תפילין. לכן נברך ל. מתי על? אם הוא כבר התחיל במצווה, אז הוא יכול לומר ל. כי ל זה עובר לעשייתן. אם זה שליח, כנ"ל ריד. אם הוא לא חייב, הוא עושה מצווה שהוא לא חייב. שחיטה, אני לא חייב לשחוט. אם אני רוצה לאכול בשר, אז אני אצטרך לשחוט. אם אני לא רוצה לבשר, אני לא רוצה. אז אי אפשר לומר שהכיסא מצווה בציוונו לשחוט. הוא לא ציווה לשחוט. אבל הוא ציווה על השחיטה. אם אתה רוצה לאכול בשר. כן, הרמב״ם אומר, עובר לעשייתן באופן כללי ל, בתנאי שזה עובר לעשייתן ולא התחלת, בתנאי שזה לא שליח, ובתנאי שאתה חייב. דוגמה, התחיל. אשר כשם סוף סיוונו על מצוות לולב. כי התחלתי. מתי מברכים? כשזה ביד עם היחטרוג ההפוך. מה שקוראים לזה לולב?
אבל מדאורייתא יצאת ידי חובה ברגע שאחזת אותם. אחזת ככה, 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 לא משנה. יוצא שהתחלת במצווה. אז אתה לא יכול לומר ל... עובר לעשייתה. אלא צריך לומר על. כשם זה סיבנו, על בלי חמץ. אבל עוד לא התחלתי לבייר את החמץ. מדאורייתא החליט לבטל את החמץ בליבו, כבר ביטל. בכלל, קושיית הראשונים, אם אני יכול לבטל, למה אני צריך ללוות, לנקות? עובד רבינו עובדיה, שמה מברטונורה, שמה ימצא גלוסקה יפה, ויחזור בו מהביטול. כן, למה אני מברך? כי אני רוצה לבטל. אתה רוצה לבטל, כבר ביטלת. ולכן, על. על מצוות תפילין. כי תפילין של יד, תפילין של ראש, זה מצווה אחת. זה לא שתי מצוות. לפי הרמב״ם. ולכן, התחלתי כבר לקיים את המצווה. אז כל מצווה שכבר התחלתי, זה לא ל, לא עובר לסייתא. או שאני לא חייב, שחיטה, אני לא חייב. אבל האמת היא שיש עוד שיטות, אבל הבאנו שלוש שיטות. שיטת התוספות, שהוא לא יודע. ענב, שיטת ריד, שלטי הגיבורים, זהו שלטי הגיבורים. הריד מובא בשלטי הגיבורים, מה שאתה רוצה, אבל אם זה שליח, זה על. שיטת הרמב״ם, אלא אם כן שליח, אלא אם כן התחלת, אלא אם כן אתה לא חייב. כן. לגבי ההתחלת של מצוות לולב, אפשר לדבר שההתחלת הוא בגלל הלולב, שמעיקר הדין, למרות שעוד לא יצאתי להיות רבה אתרוג, אבל את הלולב כבר נטלתי. נטלתי כבר את הלולב. לא יודע. יש ברכה מפורדת, אם נטלתי רק לולב, והיה לכם כבר נטלתי. יכול להיות, לא יודע. בגבורות השם, פרק מ"ז, עמוד ק"ג, כתוב, תלוי איזה הוכחה, איזה הוצאה. לא לחינם, נקרא גיא בן הינום, רק מפני שהיה לו דביקות בגיהינום ממש. מקום זה הוא מקבל כוחו מן הגיהינום. המקום הזה מתייחס אליו האשן שהוא יציאה מן השיווי. שאלה, האם כמו שיש ערך להיות בירושלים? כך יש פחיתות להיות בגיא בן הינום. אין דבר כזה. תלוי, יש שם סינמטק. סינמטק זה גיא בן הינום. אבל מלבד אלה, גמרנו, כבר לא מקריבים ילדים שם. פעם נסע הרב קוק עם הרב זוננפלד. בעגלה, הרב זוננפלד, אבא בטרוניה גדולה על אנשים ביישוב, חילוניים, עושים מצוות וזה וזה. בדיוק עברו על יד גיא בן הינום. אמר לו הרב קוק, כבודו זוכר מה היה פעם פה? נו, אז איך היום לעומת זה? ברוך השם. קיצור, מותר לעבור דרך גיא בן הינום, יש קיצור דרך מלמד דרך גיא בן הינום. האם כשאני מתפלל על עצמי יש בזה אגואיסטיות
אפילו לגבי דברים שבקודש, וצריך להתרגל, להתפלל. אדם ישראל, או שזה בסדר שאדם יתפלל על רוחניותו. זה בסדר שאדם יתפלל על רוחניותו ועל גשמיותו. אלא מדרגה יותר גבוהה, אם הוא מתפלל בשביל כלל ישראל, גם על הרוחניות וגם על הגשמיות. בשמונה עשרה, כל הברכות מלשון רבים. אף על פי שזה בנוי על פסוקים שלפעמים הם בלשון יחיד. השיבין השם, הפסוק, רפאיני השם ונרפא, הפסוק רפאיני השם ונרפא. אבל הם כבר מתפללים, לשון רבים. בספר נפש החיים, הוא מדבר על זה, הוא אומר, צריך להתפלל על כלל ישראל ולא על עצמו. אבל זה אבל כל זה מדרגה גבוהה מאוד. אין פה שאלה, ודאי יותר טוב לדבר, להתפלל על עם ישראל מאשר על עצמו. אבל מותר להתפלל גם על עצמו, וזה בסדר גמור. הקדוש ברוך הוא, כן. למה אפשר להגיד שלכתחילה אפשר להתפלל על שתיהם וזהו? למה זה יותר גבוה להתפלל על שתיהם ולכתחילה? אם אתה מתפלל על כלל ישראל, אתה נכלל בכלל ישראל, אז זה ממילא שתיהם. השאלה אם אפשר להתפלל רק על עצמו. הקדוש ברוך הוא, תפילה זה עבודה שבלב. לא עובדו כל אבחר. לימוד תורה זה עבודה שבשכל. אני משתמש בשכל ללמוד דברים, ואני מיישר, מרומם, זקר, מתאר את השכל על ידי לימוד. תפילה זה עבודת השם שברגש. אני מבטא את הרגש שלי אל השם. וגם על ידי התפילות האלה אני מזכר את הרגש, מתאר את הרגש, שלא יהיה רגש פונה וזה, לכל מיני פורי ראש ולענה. יוצא שהתפילה זה לבטא את הרגשות התוארים של האדם. אז אם הרגש שלו זה הוא, וזה בסדר, אז הוא מתפלל. אבל אם אין לו רגש על זה והוא מתפלל, אז זה לא תפילה מעולה. אז זה נקרא שהוא קורא דברי קדושה עליונים, אבל זה לא ברגש. אז אדם, הוא מתפלל לשם על פי הרגש שיש לו. הרי אנחנו שמים לב בתפילה. ידוע שכתוב ש אחד בגמרא, ברכות, האל הגדול, הגיבור ונורא, איזו זה, אמר לו רבו, סיימתי נאו, וכל שברי דמרח? כן? כל הרשימה? לא. אם לא היה כתוב, האל הגדול, הגיבור ונורא, על ידי הנביאים, גם זה לא היינו אומרים. נכון. אבל תבדוק בפיוטים. קטלוגים, בלי סוף, של שבחים. קושת הראש, דברי חמודות על הראש, וכן הלאה, מעדני יום טוב. זה בלימוד. בתפילה אתה יכול. תפילה אדם מתפלל משהו, נשפח לו מליבו. יש בתפילה, איך אומרים בתפילה? בתחנון. שכחתי איך אומרים בתחנון. שאומרים מהקדוש ברוך הוא שיתגבר על כעסו. כבש כעסך. איך אומרים? מה? יגול אורחמך על מידותיך. יגול אורחמך על מידותיך.
אתה מעיז לומר דבר כזה? איך אתה מעיז? אומרים, יכבשו רחמך את כעסך. כאילו יש בן אדם, הוא כועס, אני אומר לו, ירגע, ירגע. זאת אומרת, ככה אתה מעיז לדבר לקדוש ברוך הוא? אבל זה כפירה. בלימוד אתה לא יכול לומר דבר כזה. בתפילה, כן. הביטויים של התפילה הם לא מהוקצאים כמו לאלה של הלימוד. הרב שמעון שאול רפייש, הוא אומר, עדיף להתפלל תפילה מכל הלב, אבל היא, אף על פי שהמילים לא כל כך מדויקות, מאשר להתפלל תפילה מדויקת בלי הלב. ומי שאומר את זה, זה יקה. הוא אומר את זה, הרב שמשון רפייש. אז אם אדם כואב לו, הוא יכול להתפלל לשם. זה לא חיסרון, זה מעלה גדולה יותר. עבודת צורך גבוה בשביל הקדוש ברוך הוא, לא רק בשביל כנסת ישראל, אלא בשביל הקדוש ברוך הוא. זה עוד יותר גבוה. לכן זה בסדר כשאדם מתפלל על עצמו. תיקון חצות, זה לא על עצמי. תיקון חצות, עיין סידור, עיין ספר אורות, סוף המלחמה. תיקון חצות, זה על כלל ישראל. אבל יש תפילות, זה עליי. הקדוש ברוך הוא אוהב כל אחד. בקשר עם כל אחד, מקשיב לכל אחד, מתעניין בכל אחד. כן? לפי ההסדר שהתפילה זה הביטוי של הרגש, הרגש הטהור של האדם, מה המקור, של, מה המקום של תפילה מספרי כוונות כאלה, שיש לנו המון כוונות, זה הביטוי של הרגש, אתה אומר, מה המקור להתפלל בספרי כוונות, בכל הכוונות? מה המקום לזה, כאילו, מי... מקום לזה, הרי זה לא ברגשות של האדם. מביא המשנה ברורה בשם הרש מקינון, שאמר, אחרי שלמדתי כל סודות הקבלה, אני מתפלל כתינוק בן יומו. אבל צריך להבין שהתינוק בן יומו, הרש מקינון, זה לא התינוק בן יומו אנחנו. אחרי שהוא למד כל סודות הקבלה, באופן טבעי, רגשי, זה מה שיש בו. אדם אומר ברוך אתה השם. מה אתה מתכוון כשאתה אומר השם? זה תלוי. אם הוא בגן או בכיתה א' או בכיתה ג' אבל זה באופן טבעי, זה לא שבאותו רגע הוא מתחיל לומר ברוך אתה השם. קודם מה זה ברוך? ברוך אתה. אז זה לא תפילה, זה לימוד, זה גניבה. המעיין בתפילתו. לכן הכוונות האלה זה בשביל מי? שהכוונות הן בפנים. יש גדולים שאלו אותם, איזה כוונות צריך לכוון בתקיעת שופר, שם יש הרבה כוונות. שהשם יסלח לך, ותכוון את זה, שתתעורר לי תשובה. לכן, מי שלמד רזי תורה, הכוונות הן טבעיות אצלו, כן? מי שגר בתלמיד שאמר, סיימת את כל השבע שלך, זה היה בתפילה, לא? אנחנו לא יודעים. אז תסתכל בראש, ובדברי חמודות, ובמדעי יום טוב. שניהם זה אותו מחבר, דברי חמודות, זה התוספות יום טוב. המהר"ל אמר צריך ללמוד פרקי אבות. כתב פירוש של פרקי אבות. אמר המהר"ל צריך ללמוד משנה. כתב פירוש של המשנה. המהר"ל אמר צריך ללמוד ראש. כתב פירוש של הראש. זה תלמיד אמיתי. אז הוא אומר שזה היה בשיעור. הגדול, הגיבור, וזה, וזה, הסביר. נרגע, עיין שם. אבל אמרנו, הקושיה של הראש וכולו, זה מכל הפיוטים
פיוטים מלא מלא שבחים. אני מזמירות, ראשו כמטפה זמות ראשו וחל כאן מזר ואני אומר חלטו קילומטרים של שבחים הקדוש ברוך הוא. טוב, האם יש חשיבות שיהיה גיבוש בין החברים כמה לחשוק, כמה להשקיע בזה? פה אין דשא, אז קשה להתגבש על הדשא. אונס, אפשר להתגבש על האבן, אז זה לא... בגי בן אנון. מה? בגי בן אנון. אה, גבי בן אנון. שאלה, מה אתה קורא להתגבש? זה מחלוקת. בין תנועת הנוער, מודל גרמני, דיברנו על זה כמה פעמים, בין תנועת הנוער, מודל בריטי. מודל גרמני, זה לבלות יחד, לדבר, לבטפט, לשיר, וכן הלאה. ונדרפוגל, ציפור נוד, המודל הבריטי זה להיות יעיל, לעזור לבריטים במלחמה שלהם נגד הבורים, ההולנדים, בדרום אפריקה. מה זה גיבוש? זה חוויה רגשית משותפת? או גיבוש זה לעזור לחבר כשהוא צריך אותך. גם כשהוא לא צריך אותך, הוא צריך אותך. מה זה נקרא גיבוש? כמובן זה לא אומר שמעכשיו נלך כולנו עם פנים ארוכות. צריך לקבל כל דבר מסבר פנים יפות. אבל החברתיות במובן הזה, חברתיות אמיתית זה לעזור וכולו. אמרתי, משל, הייתה מסיבה, יש אחד, חבר'ה מה, נצחיק את כולם, בדיחות וזה, גמרו מסיבה, הלכו. השאירו את הבחורה שהכינה את המסיבה, עם כל הבקבוקים וכל הקליפות וכל הלכלוך וכל הכל. הייתה מתוסכלת, ניגש אחד, שתקן, בלי מילה, עזר לה. אז מי גיבוש? זה שיצחיק את כולם? או זה שעזר לאסוף את הלכלוך? של המקור עם גיבוש. מי שמשלם מחיר יקר על אי ההבנה הזאת זה הנישואין. נישואין זה גיבוש. איזה גיבוש? גיבוש רומנטי? הנעתי? או גיבוש של עזרה אמיתית אחד לשני? זה לא שולל. אפשר גם רומנטיקה. אבל היה אומר רבין הרב סיודה, רומנטיקה אחרי הנישואין. כי אחרי הנישואין צריכים אחד לשני, עוזרים. וזה מעורר רגש רומנטי. יש יותר גרוע מזה, מרגש רומנטי. יש... סטוץ. יודעים מה זה סטוץ? זה מיידיש. סיז ת... לא יודע. זה ידוע. זה יחסי מין חד פעמיים. One night sex. בלי שום קשר רומנטי, בלי שום אהבה, בלי שום התחייבות לעתיד, אלא נהנים בלילה הזה ושלום. אצל הסוטים זה 80% של הקשרים ביניהם. זה זה.
זה עוד יותר גרוע. זה קשר הנעתי. קשר הנעתי חייב להיות קבוע. אכלתי את ה... לא יודע, זה... האוכל הזה, היה טעים. ויש לך קשר רומנטי, אין שום קשר רומנטי, נו. אבל לפחות התחייבות, קשר קבוע, שום קשר קבוע. מבין לי במוח, אכלתי, אכלתי. ומחר, איפה הכרה טובה? לך, לך. אבל דברים כאלה, זה לא יכול להיות ככה. אבל אצל הסוטים זה ככה. זה אפילו לא קשר רומנטי. זה קשר הנעתי, חד פעמי, על פי רוב. השם ירחם עליהם. אבל אנחנו אומרים, מעל הקשר הרומנטי, יש הקשר החברי, של ברית, חבר, שאפשר לסמוך עליו, בכל מצב. זה נקרא חבר. אז גיבוש, זה עם גיבוש בין חברים, זה שכל פעם שאני צריך אותו, הוא פה. וכל פעם שהוא צריך אותי, אני פה. רב, איך זה יקרה אם הם בקושי מכירים אחד את השני? מי בקושי מכיר? החברים האלה, אם הם הרבה חיברו ביניהם, הרבה שיחות, הרבה זמן הדדי, אז ממילא גם ירצו ותרבו לשני וירצו גם לעזור. אבל אם זה קשר שהוא מאוד קר, מאוד זה, אז לא יתחילו לעזור, פחות מרגיש שהם מחוברים. אתה אומר, אם הוא מרגיש, הוא יעזור. אם הוא לא מרגיש, הוא לא יעזור. כן. על זה נופלים הניסויים. הוא מרגיש, עוזר לאשתו. לא מרגיש בכלל, הוא מרגיש כאילו חיבור לשני. הוא מרגיש חיבור לאשתו, עוזר לה. לא מרגיש חיבור לאשתו, בוגד. אבל לפחות בהתחלה, תחילת... זה נקרא משבר שחיקת אהבה הרומנטית. בשלב מסוים, הרומנטיקה בין איש לאשתו נופלת. אז מה? אבל האהבה נשארה, לא... לא, היא נמחקת. היא נשחקת. אין אהבה רומנטית. ממוצע... ראה, הוזרת. ממוצע 3 שנים. אבל יכול להיות גם 30 שנה. 100 שנה. שנה. חודש. שבוע. מינוס שבוע. גם יכול להיות. אהבה רומנטית, לא יודעים איפה היא באה. אתה לא יודע למה. הוא סימפטי. הוא איך שהוא. אתה לא יודע מאיפה זה, שם דוגמאות, זה לא... לא, הוא סיפר לי... אתה לא יודע. אז אתה לא יכול לתלות את הקשר בין איש לאשתו בזה שאתה מכיר או לא מכיר. זה לא קשור. אי אפשר לתלות את המצווה להיות חברים בהתעוררות הרגשית. אנחנו בעד התעוררות רגשית, אבל אי אפשר לבנות על זה. פעם ישבתי, נתתי שיעור בחדר המכונה, לא, בבית המדרש הקטן, כי שם הרב סולובייצ'יק נתן שיעורים שם, עד שהוא עבר לחדר הרב סולובייצ'יק. המכונה אצל החצופים, חדר סולובייצ'יק. אז הוא נתן שיעור שם. הוא נתן שיעור בפינה הזאת, אני בפינה הזאת. אז התקרבתי אליו למשהו. ראיתי אברך שאמר לו, אני כבר לא מאוהב באשתי. ענה לו, זה לא טיעון. סוף השיחה. בריסק. זה בריסק. צווי דינים. יש דין אם הוא מואב או לא, ויש דין שיש קשר ניסוי עמוק, וזה צווי דינים. זה הכל. גמר אותו. אבל הוא צדק. אז אי אפשר. זה לא מפריע.
אפשר להתגבש על הדשא. זה לא עבירה. במיוחד בגיא בן הינום. במיוחד בליל ל"ג בעומר. בסדר, בסדר. אבל לא שיש לזה חשיבות כל כך. ומי שלא רוצה, שלא יתגבש על הדשא. כן. תקין שהאהבה עומדת. מה? תקין שהאהבה עומדת נגמרת מוקדם מדי או מאוחר מאוד? מה מאוחר מדי? האהבה עומדת, היא נמשכת הרבה הרבה זמן, נגמרת מהר. תקין? האם זה תקין? אף אחד לא יודע מאיפה זה בא. זה נקרא משבר שקראת אהבה רומנטית. אבל אם יש הרבה הרבה עזרה בין איש לאשתו, אז זה בונה אהבה רומנטית. אנחנו לא יודעים למה יש שקראת אהבה רומנטית, כי אנחנו לא יודעים למה יש אהבה רומנטית. למה אתה מתאהב בבחורה הזאת ולא בבחורה הזאת? זה נקרא סוד האהבה הרומנטית. תיאוריה א', כשהיית בן שנתיים, התאהבת בשכנה בת שנתיים, ואתה מחפש את השפתיים האלה. שיטה ב', כשהיית בן שנתיים, התאהבת בדודה שלך בת 20, ואתה מחפש, עכשיו היא כבר מקומטת לגמרי, ואתה מחפש תלחיים האלה. כשהיית בן שנתיים, התאהבת בתמונה של ילדה בספר, וקראת, והתאהבת בעיניים האלה. שיטה ג' בגלגול, טוב, בסדר, הבנתם. לא יודעים. זה נקרא סוד אהבה הרומנטית. וכיוון שלא יודעים מאיפה באה אהבה הרומנטית, אנחנו גם לא יודעים איך היא נעלמת. סוד שחיקת אהבה רומנטית. אבל אם בני זוג עוזרים, עוזרים אחד לשני, הם אוהבים. והמצאתי פעם סיפור. זה קורה לי כל שנתיים שלוש. ממציא סיפור, כתבתי באהבה באמונה. מעשה בבחור שהיה צריך משהו, שאל ברשת אינטרנט, לא יודע איך זה נקרא, אולי מישהו יודע וזה, מישהו ענה לו, כן, תעשה ככה, ככה, או, תודה רבה. אחרי שבוע, עוד פעם הוא צריך משהו, אותו בן אדם עונה לו בסבלנות וזה, כל פעם הוא עונה לו. נו, יפה מאוד. באמת בחור סימפטי שעונה לו. יום אחד הוא אומר, אפשר לקבל הלוואה 3,000 שקל? אותו בן אדם אומר, כן, בבקשה. לא מכיר אותו. נותן בו אמון, הלוואה 3,000 שקל, החזיר. אחרי זמן מה, אפשר לקבל הלוואה 10,000 שקל? הלווה לו. כל פעם עוזר לו. בסוף, הוא אמר לו, תגיד, איך קוראים לך? מה אכפת לך איך קוראים לי? לא, אני רוצה לדעת. זה לא איך קוראים לך, זה איך קוראים לך. איזה בחורה עם לב טוב. לאט לאט, התאהב בבחורה. מי שראה אותה, כלום. התאהב, התאהב, התאהב. אמר לה, את מוכנה להתחתן איתי? אמרה, כן. תשלחי לי תמונה שלך. היא אמרה, לא. לא, אין צורך. לחץ, לחץ. שלחה לו תמונה. פנים מעוותות לגמרי מתאונת דרכים. ראה את התמונה, קיבל שוק. הודיע לה שהוא לא יכול להתחתן איתה. שנה שלמה הוא חשב עם עצמו, אני נבלה. אני נבלה. הרי זו אותה בחורה. מה זה משנה עם הפנים שלה ככה או ככה וזה? אחרי שנה הודיע לה, אני מתחתן איתך. הזמין אותה הביתה. ההורים שלא ראו אותך, כמעט הרגו אותו. לא, מזיז אותו. תחת החופה, כולם הניפו גבה. לא אכפת לו. תחת החופה אומרת לו, יש לי מתנה בשבילך. הנה, תמונה שלי לפני התאונה. זה הסיפור שהמצאתי. ככה זה צריך להיות אהבה. זה לא יכול להיות בנוי על איזה דבר רומנטי חולף.
ומה יהיה אם אדם יתחתן? אני מכיר. יתחתן עם בחורה, אוהבים, אוהבים, תאונה. הפנים שלה מעוותות. אז מה הוא עושה? הוא אוהב אותה. אבל אני מכיר גם מקרים. התגרש. בגלל זה. ועשתה טיפולים, איך קוראים לזה? קוסמטיים. לתקן, לתקן, לתקן. בסוף התחתנה עם הרופא הקוסמטיקאי. הם התאהבו אחד בשני. אבל ביג'י כנראה גם אחרי כל הניתוחים, היא לא הייתה מיס עולם, אבל בסדר. אז יש אנשים הולכים אחרי החיצוניות, מה נעשה? מה נעשה? ואני מכיר הרבה בחורים עם בייבי פייס, קוראים לזה, כל כך נחמדים וטובים, והם שידים, מציקים לנשותיהם עד מוות. ואני אומר לה, תתגרשי. היא לא יכולה. היא מאוהבת בו. החיוך שלו, כפריחת השחליו, שובה את ליבה. קיצור, האדם יראה לעיניים, והשם יראה ללבב. לא, לא לשים לב. קיצור, אפשר להתגבש, זה לא הדבר הכי חשוב. הכי חשוב זה לעשות טובות לאנשים. ולהיות שמח שאתה עושה לו טובות. זה גיבוש אמיתי. אתם יודעים איפה יש בית ספר לגיבוש אמיתי? צהל. צהל. יש מקרים, אני מכיר. הוא זז, חטף את הכדור להציל חברו. באמת. מכיר מקרים כאלה. זה נקרא חבר. אל תקשו קושות הלכתיות וזה. זה נקרא חבר. באזרחי אני לא בטוח אפשר לעשות את זה. בצהל ודאי אפשר לעשות. זה נקרא חבר. אחד הפוסקים הוא הביא סיפור. שכחתי מי, כנהוג אני שוחר. לפני 500 שנה בצפת, שני חברים, אחד נידון למוות. בא חברו, השחיל את עצמו ונהרג בשביל להציל את חברו. קרה מקרה, מישהו שאל מי יותר גדול? מי שנהרג או השני? הוא לא רצה לענות, בסוף הוא אמר, זה חבר? הוא הלך לעולם הבא והשאיר את חברו עם לב שבור בגלל שיחליף אותו? זה חבר זה? נכון. רואים איזה עולמות אנחנו חיים. אולי המערית. לא, לא, לא. אולי המבית. אולי, לא, לא זוכר. תגיד בזה. ספרדים שם. לא הכל. כן, הבנתם. עד כאן קורס לנישואין.